קודם כל להכניס את המזגן לנייד וללכת איתו לכל מקום. לא שמעתי לאמבטיה, את רואה? איזה יופי, איזה יופי. זה מקרב. רגע, וזה שזה לא מחובר לכלום זה לא משנה. אם אני רוצה חוויה של חול, אני רוצה להרגיש באיזה קאנטרי, בבריכה, באיזה תאילנד. הבאתי לך את תאילנד, פה לחור הקטן. בבקשה, הבאתי לך המזריקה של שווייץ, של תאילנד. איך להגיע לתאילנד? בלי למצוא לתאילנד. איך עושים את זה? פשוט שוברים את הקירות בבית. אוקיי. פה יש שירותים, שברנו את השירותים. מי צריך שירותים? משפיעים? לא ככה חומר לי, נכון? ויש לך מזרקה, והיא יכולה לשתות המים. ממש מעניין, ממש אין דפשה. איזה יופי. אני עושה בריכה בחוץ, יפה כזאת. ואפשר ממש לשחות מצד לצד? לא לשחות, אתה יכול ללכת. משה רבני. לתפוס גלים! מה, זה לא ספורט מים? לא, ספורט מים. וזה צף, את יכולה לעמוד על זה. אני לא מפחד מהקורונה. אתה לא מפחד מהקורונה? מה פתאום? תסתכלי, זה כלור. שמים את זה בבריכה. לא, גם טראמפ אמר שזה עונה הקורונה. בואים את זה. וואו, השי, איזה פסוק סיכון. וואי, הרגת אותי, אני עמוד מכלור. סיבת המוות כלור, הכי גרום. עכשיו אני אביא את החומצה, הנה. לא, אני אתן אותך חומצה, לא את החומצה. וואו, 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 בריכה בחדר כביסה. מדהים, סליחה שכנים. עכשיו איך אני צולל. וואו. זהו, זה הטיפים שלנו היום. סיפור. לא, לא, אישה לי שם לא סיפור. זה לא סיפור, נשמה לשאול. אמרתי לשאול. כן. אין הטוב עם ישראל. אין חלק עלו. נפלאה, אהבתם את הבריכה הזכירה, תודו. עכשיו יהיה יותר תאילנד, כי על החוט. לגמרי, מה עשינו לפני שהיו מזגנים מהר ורבקה?